אני יודע שאתם לא אוהבים לשמוע ציונות, אבל בכל זאת כמה מילים נקיות. אנחנו יוצאים למבצע במרחק של אלפי קילומטרים מהארץ כדי להציל ישראלים. וזאת רק בגלל שהם ישראלים ויהודים. מפני שאם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד אחר לא יעשה את זה בשבילנו. זה מבצע ארוך ומסובך, ואני רוצה להדגיש שהצלחת המבצע או כישלונו תלויים רק בנו. אני מאמין שנצליח. שנחזיר את האנשים האלה בשלום הביתה. שיהיה בהצלחה. Thank you.